שלום לכם, אני חושב שאני אהיה הרבה יותר down to earth מקודמיי אבל נשאר לכם לשפוט. חוק הגנת הצרכן כמו אגב גם חוקי העבודה הם חוקים מגנים, חוקים שמתערבים ביחסים חוזיים מתוך הנחה שיש צד אחד חלש שצריך להגן עליו והוא נותן לנו הרבה נורמות, תחום הגנת הצרכן זה תמצות הנורמות שבחוק, פחות חשוב כרגע, אבל הנורמות האלה, ההפרה שלהן מייצרת שני סוגים של עילות, עילת תביעה אזרחית, שחלקה זה תביעה אישית, במקרה של הצרכנות זה הרבה מאוד תביעות בבתי משפט לעניינים קטנים, שאי אפשר לדלות מזה איזושהי תורה אה, ברורה, אה, ויש את התובנות הייצוגיות, תכף אני אגיד משהו אבל אני מח... <laughs> אתה חסכת לי אייל אה, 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 הרבה מאוד עבודה, אה, אני רק אציין דבר קטן אה, חשוב, אה, שהוא לא מנוצל עדיין מספיק, זה סיפור הפיצוי לדוגמה. פיצוי לדוגמה מופיע בחוק הגנת הצרכן, מופיע גם בארבעה חוקים בדיני בד העבודה, אה, והיה מאוד קשה להעביר אותו בממשלה, אה, כי זה סוג של סטייה מתורת הנזיקים הטהורה, שאין ענישה בתוך, בתוך התחום הזה. הפיצוי לדוגמה הוא סוג של פיצוי עונשי, שמגיע ישר לכיס של התובע האזרחי. והוא כמו קנס ולא צריך להוכיח נזק. זה פשוט בעצם ההפרה נותנת את הזכות הזאת. זה כלי שלא מספיק מנוצל, דווקא כשהוא הוכנס חששו שיהיו אנשים שיתפרנסו רק מלחפש את המקורות ההכנסה האלה. עכשיו על שני הדברים האלה אין לי יותר מה להוסיף, כל מה שתואר בתפיסה של כמה מעניין אותנו ומה אנחנו יכולים לעשות אל מול עולם התובנות הייצוגיות, אנחנו בדיוק באותו, באותו מצב, עם אותה תפיסה, זה כלי שיש לו פוטנציאל, זה כלי שיש לו סכנות, ולכן אני קופץ לכלים שהרשות מחזיקה בהם. ואחר כך אני אעמיד את זה אל מול תורות של רגולציה ו ואיך בוחרים בין הכלים וכולי והחלופות. אז יש לנו סמכויות פיקוח שוטפות על השוק, יש לנו סמכויות לנהל חקירות, יש לנו חוקרים ותובעים, אנחנו משטרה ופרקליטות עצמאית, והתוצרים של זה זה כתבי אישום שמגיעים לבתי משפט. יש לנו החל מ-2015 אפשרות לנהל חקירות מנהליות שהתוצאה שלהם, הם עיצום כספי והתראה, מעט מאוד סמכויות להוציא צווים, זה גם, אני עובד על, על זה שיהיו לנו אפשרויות להוציא צווים, גם כי הצווים מפסיקים את ההפרה בזמן אמת ולא רק בתום ההליכים בכלל, וגם כי אולי דרך הצווים גם נוכל, גם אנחנו, לפצות על החסר שלנו אל מול יתר השחקנים, זה להביא לפיצוי Uh, הצרכנים במקרים שיש uh, איך לפצות אותם. Uh, הצווים האלה הם מפוקחים על ידי כל, כל ההליכים האלה יש ביקורת שיפוטית אבל אנחנו היד החוקרת המענישה הראשונה. יש לנו גם סמכות להוציא אזהרות לציבור כשאנחנו יודעים על פרקטיקות uh, זה אנחנו צריכים להיות מבוססים לא להוציא דיבה לא... אבל, אבל זו אפשרות. יש לנו גם uh, הנחיות ממונה הנחיות ממונה הן uh, מצהירות על מדיניות uh, uh, האכיפה של הרשות, על פרשנות של הרשות ואנחנו מוציאים את זה לפעמים בתקווה ש... קודם כל זה יכוון את המפקחים שלנו כמובן אבל בתקווה שזה גם יכוון בהליכים אזרחיים בחלק מהמקרים זה עובד בחלק פחות. עכשיו זה הכלים הסטנדרטיים של רשות אוכפת ובואו נקפוץ רגע לעולם היותר תיאורטי הממשלה נכנסה לעולם התיאוריה של ההסדרה ב-2014 כאשר היא החליטה את ההחלטה שלה, הוא בא שני מרכיבים, אחד של הפחתת נטל על רגולציה קיימת, הפחתה הדרגתית בתוכנית חומש, והשנייה כל חקיקה חדשה או חקיקה ראשית ותקנות שהן רגולטוריות, במובן הצער של המילה שהן מפעילות מקלות, לא רגולציה של סבסודים ותמריצים כל רגולציה כזאת צריכות לעבור דוח ראייה. Regulatory Impact Assessment, זה, זה הליך שעושה את המובן מאליו אגב, שלחשוב בצורה שיטתית אמפירית על קודם כל מה הבעיה, אחר כך מה החלופות ועל כל זה לנהל גם שיח הדוק עם מחזיקי העניין, כולם ולא רק שימוע פורמלי בסום התהליך, אלא באמת שותפות בייצוא, בזיהוי הבעיה, בזיהוי הפתרונות ובהידברות על, על החלופות, וכל זה על בסיס כמה שיותר מידע אמפירי שיטתי ככל שיש. אני בין החתומים על המדריך הממשלתי לטיוב רגולציה, וכתוב שם שעומק הריאה הוא דבר שהוא גם נושא להחלטה. זה תלוי, לא כל דבר צריך לעשות עבודת דוקטורט עליו, וכגודל ההשלכות הנצפות, ככה עומק הראייה שצריך לעשות. אני ברשות תשעה חודשים, הפצנו חמישה מסמכי ראייה, ואחד מהם גם הביא אותנו לקפל את הדגל בחזרה, או לשנות, ואחת אחרת עזרה לנו לשנות כיוון, או לבחור בין החלופות ששמנו על השולחן. Um, הצד התהליכי של הראייה זה באמת מיסוד השיח והוא מוליד uh, uh, גם תכנים. עכשיו, איך אתה בוחן את החלופות, ופה uh, uh, גם עזר לי uh, אייל מרשות ניירות ערך, יש כל מיני אפשרויות, יש כל מיני כלים של אכיפה חלופית, uh, בספקטרום של מי האכיפה העצמית האוטונומית, בלתי, בלי שום מעורבות של הרשות. עד לקודים וולונטריים מאושרים. המגוון הוא גדול, במאמר שאני שותף לכתיבתו, אנחנו ניסינו לבנות מודל של מתי קוד וולונטרי הופך להיות דבר שהוא מועיל לרגולציה, מהווה הערכת מוטת השליטה ולעומת זאת מתי זה מזיק, כלומר יש במשק הרבה גופים שלום שי, שמנפנפים ש... בזה שיש להם, הם עומדים באיזשהו קוד, אני אגיד למשל מעלה, וזה לא נותן שום ערבות לזה שהם לא מפרים חוקים. כל הקונספט של קוד וולונטרי, אגב, זה מעל לציאות לחוק. גם בתחום האחריות החברתית, יש כל מיני חברות שמחויבות לדווח על, על עמידה בקודים. אנחנו ניסינו להגיד מתי קוד הוא, הוא באמת משלים, עוזר, תומך לאכיפה וולונט... ממשלתית ומתי הוא מזיק. בגדול זה כאשר הקוד הוא אה, אה, עונה על קריטריונים של היוועצות עם מחזיקי העניין, שזה באמת מהווה איזושהי תשתית מקצועית לא של בעל עניין אחד, שהוא מעוצב וכתוב בצורה כזאת שאפשר לבדוק עמידה בו או אי עמידה בו ולא באיזה אמירות נור, כן, עמומות כאלה. ושהבקרה עליו היא על ידי גוף שלישי. קחו לנגד עיניכם את כל האיזואים, נגיד 14 אלף בתחום איכות, איכות הסביבה. מכון התקנים נותן תעודות לגופים, למפעלים, בדבר עמידה בדרישות הקוד הזה שהוא וולונטרי לגמרי. יש עבודה של... בבר אילן שניסתה לבחון את היעילות של זה. אני חפרתי הרבה גם ברגולציה וגם בקודים האלה, פחות, מה שמעניין הוא שבשני הכלים האלה הספרות בעצם מגלה את אותו דבר, אי אפשר להגיד על אף כלי שהוא יעיל תמיד, אי אפשר להגיד שהוא מזיק תמיד, אפשר להגיד שבנסיבות כאלה הוא מזיק ומועיל וזה נכון גם לקודים הוולונטריים וגם לזה. התוכניות הפנימיות המאושרות למשל, הן יכולות להיות כלי, הבעיה שזה מטיל מעמסה גדולה על הרשות, אני עוד לא נמצא שם. עכשיו אמרתי שזה כניסה לעולם תיאורטי. אריה הוא די תואם את שתי הגישות השולטות או הגישה השולטת בתחום הרגולציה. Responsive Regulation. התנאי הבסיסי של Responsive Regulation הוא שאם יש לך כרגולטור נשק קטלני ביד, אתה תקבל, תשיג יותר תוצאות של ציוד. על ידי דיבור רך דווקא. דיבור רך זה אומר כל הכלים החיצוניים האלה של אכיפה רכה עצמית וכולי. והנגזרת וה של זה אבל, זה שאי אפשר לצפות מרגולטור להשתמש בכלים רכים אם אין לו את האיום. הדוגמה הכי ברורה זה למשל פקיד בבנק שהוא מנהל הוא אחראי על יישום הוראות חוק איסור הלבנת הון בתוך הבנק. הוא איש של הבנק, הוא לא ממונה על ידי אף אחד בחוץ, אבל הוא מטיל אימה על כל המערכת בבנק, כי האיום של להסתבך עם רשות הלבנת הון הוא גדול ואמיתי. אני לעומת זאת ברשות להגנת הצרכן, אין לי זמן להרחיב, קיבלנו נשק משמעותי ב-2015, אבל מידת ההרתעה שלי היא לא כזאת שעדיין, שאני יכול בבטחה לבוא ולהגיד, אתם יודעים מה, בואו אני אסמוך על תוכניות האכיפה הפנימית שלכם. הסדרה מגיבה באמת, עוד דבר, ההסדרה מגיבה גם מניחה מדרוג בסנקציה. כלומר, עוצמת הסנקציה צריכה להיות מתואמת לתגובה של המפוקח. ככל שהוא מציית פחות, אתה תעלה בסנקציה חמורה יותר. בצורה מאוד מכנית ואוטומטית. הה ההסדרה מגיבה באמת, אוקיי? ההסדרה מגיבה באמת, לוקחת בחשבון, קודם כל מבטלת את המכניות. יש מצבים שלמשל אתה לא תסתפק באזהרה או בהתראה מנהלית, אם מדובר בהפרה בוטה ושזה רק ירפא ידיים וישיג בדיוק את ההפך. היא גם לוקחת בחשבון את התפיסות הנוהגות בקרב המפוקחים, את התפיסות הקיימות בקרב האוכפים, את המגבלות גם הארגוניות של המפוקחים, גם הארגוניות של האכיפה וכל מיני דברים כאלה, בסופו של דבר זה משכלל את הזה. ריה מתכתבת יפה עם ה-Responsive Regulation, שתיהן אגב תורות לא משפטיות. למרות שמשפטן יראה בזה, אז סך הכל זה עניין של הגדרת התכלית הראויה והכלים והפגיעה ועיקרון המידתיות, אבל פה הכלים ליישום הם כלים אמפיריים. אתה אמור לבסס את הדברים האלה לא בקביעה ערכית, אלא בבדיקה אמפירית. החולשה הכי גדולה זה במדידת אפקטיביות של ההרתעה. ואני מנסה לחדש בעניין הזה, אבל אין לי זמן אה, להסביר אה, איך, ו, אה, ו, ואתם מפספסים את, ה, את השקף הזה, שהוא גם ב, אה, רלוונטי לתחום של היום, תחליט עדיין אם אתה רוצה שאני אגיד שתי מינים. <laughs> הריאה והדברים האלה, והחלטות הממשלה, הן מטפלות לא רע בתחום של כל הרגולטור שיבסס את היעילות שלו, או את האפקטיביות של מה שהוא עושה, אבל לא מטפלים עדיין מספיק טוב בממשקים של הרגולטורים השונים. יש, אני אתן רק את המקרה שלי, אני קשור בתוכן עם רגולטורים אחרים וקשה מאוד להיות מתואמים. יש הגנת הצרכן וההגבלים העסקיים זה די ברור, אנחנו שנינו עוסקים בתחרות אבל אני מגיע לתחרות מהגנה על הצרכן והם מגיעים להגנה על הצרכן באמצעות פיתוח התחרות. תחשבו למטה על הזיקה ביני לבין מועצת הכבלים לבין הרשות השנייה שבתוך הרישיונות שלהם קובעים תנאים להגנת הצרכן שלא תמיד אה, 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 תואמים את התפיסות שלנו של הגדרת טובת הצרכן ואין מערכת מובנית לתיאום הממשקים בין הרגולטורים השונים. תודה.